שלום לכולם, כאן עמית, והיום אנחנו נלמד בעצם בתור פתיחה לערוץ החדש. אני אלמד אתכם כמה דברים שאולי לא ידעתם, אולי כן ידעתם אם אתם יוטיוברים מצליחים על יוטיוב. אוקיי, להתחלה, איך בעצם עושים קישור מותאם אישית לערוץ כמו שלי. דוגמה, אם זה youtube.com/user Headshot Gaming Israel, יוצא הערוץ שלי. אז איך עושים את זה? לוחצים על השם של הערוץ שלכם, על ההגדרות יוטיוב, מתקדם, יש לך, אני כבר עשיתי את זה, אז בעצם אי אפשר. אז דוגמה לערוץ השני שלי, אקספרסל 666, הנה צור כתובת אתר מותאמת אישית, מסתם אקספרס סו IL 666. והנה, עכשיו אני מנסה סלש youtube.com/user/express מה יש לי? so il יוצא לי הערוץ שלי. כזה אני אז בואו נמשיך. זה בעצם הערוץ שלי כמובן. ואיך עושים שם על מילה אחת בעצם? צריך, אם אתם רואים שיש לכם את הלוגו הזה, תדעו שתשים שם במילה אחת. בעצם שאתם נכנסים לערוץ החדש שלכם, דוגמה, אני ממש לא יודע, הנה לוחצים הערוץ שלי כדי להשתמש בשם עסק או בשם אחר, זה אוטומטית יפתח לך רק על פעם אחת. לוחצים על זה, יצא רק על פעם ראשונה זה נפתח. בוחרים קטגוריה וכאלה. אז זה בכללי מה שרציתי ללמד אתכם. ניכנס לערוץ שלי. אז מקווים מאוד שנהנתם. אני רואה אתכם פעם הבאה. אגב, עוד משהו, אם אתם רוצים לעצב אנימציה, זה יהיה בפרק הבא. אז יאללה ביי. אגב, מצלמים גם את הסטודיו.